שלום לכם. רגע לפני שעם ישראל יוצא ממצרים, הם מקבלים את הציווי ואתם, אל תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר. כדי לבנות חוסן לאומי, חייבים לגבש משפחות חזקות ויציבות. לחזק את הקשר בין ההורים, להתחדש בו, לחזק את הקשר בין האחים ובין האחים לבין ההורים. רק ככה תיבנה אומה יציבה וחזקה. וכדי שיבנה חוסן בתוך המשפחה, חובה קודם כל לבנות חוסן אישי. ההתמודדות שלנו בין החשש, הדאגה, לבין הנחת והשלווה. ההבנה שאנחנו בידיים של הקדוש ברוך הוא, אנחנו משתדלים, אבל התוצאות הן לא אצלנו. יוצרות אצל האדם חוסן אישי, שבונה חוסן משפחתי, שבונה חוסן לאומי. אנחנו בשנה של ברכה, גשמי ברכה, זו ודאי חלק מהברכה. חזקו ואמצו.